בלי טעויות, אה, ליאדוש. מקליט? אין טעויות, הכל מוקלט, הכל פיקס, חצי קהל פה, עבריינים. חצי פה סוחרי סמים, מה קרה לך? מה קרה לך? פה כל אחד יש לו טלגראס בטלפון. הכאובים שלי, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף לראות אתכם. שיעור שני שלי באקו. המזמין של השיעור הראשון דאג, מורס כפר עליו, אמר, מה, שני שיעורים אחד אחרי השני. אחר כך אדוארד התקשר, אמר, מה, שיעור אחד אחרי השני. אמרתי, אל תדאגו, מי שצריך להגיע, יגיע. יהיו כאלה שיבואו לשני השיעורים, יהיו כאלה שיבואו רק לזה ורק לזה. וטוב שלא באו כולם לשני השיעורים, למה לא היה מקום. אין מקום לשבת בשני השיעורים. אנשים עמדו, הולכים הביתה, ברוך השם, מרוב הכמות. זה רק מראה שהשם רוצה, יש הכל. על מה אני מדבר היום? השיעור הקודם שלי באקו פה דיברתי על השפעת החברה והסביבה. היום פה באקו, בשיעור השני שלי, אני רוצה לדבר על שיעור שמאוד מאוד יקר ערך. מאוד מאוד יקר ערך. הוא אולי קצת התחלק לכמה נושאים, אבל הוא מאוד יקר לי. למה? אני חלק ממכם. כשאני קודם צחקתי ואמרתי חצי קהל ככה, אני הקהל הזה, זה הקהל שלי. זה הקהל של האנשים של הלב. כשאתה יודע שאתה מדבר ללב שלהם, אתה שווה אותם. אתה יכול להפוך אותם מעבריינים לצדיקים. מאנשים שעושים רע לאנשים שעושים טוב. למה? לכולנו פה יש לב טוב. לכולנו פה יש רגש יהודי. כולנו פה רחמנים. רק לפעמים צריך איזה משהו מפתח שיפתח את הרחמים, את הלב הטוב הזה. והיום בשיעור אני רוצה להגיד לכם משהו. באמת לכולכם פה, גם למבוגרות, גם לצעירות, גם למבוגרים, לצעירים. בחיים אפשר להגיע לדרגה גבוהה. להיות יהודי בדרגה גבוהה, הכי גבוהה שיש. אפשר להגיע לדרגה של צדקות גבוהה. אפשר להגיע ליכולות של סופרמן וספיידרמן ביהדות, תאמינו לי. הכל שאלה של דבר אחד. כמה התפללת על זה? כמה אתה מתפלל על זה? כמה אתה הולך לקדוש ברוך הוא ובוכה על זה? אתה רוצה להיות? בוא תגיד לי. שתדעו לכם, תפילה יש לה כוח שאי אפשר לתאר אותו. ארבעה דברים משנים גזר דינו של האדם. אחד מהם במסכת ראש השנה כתוב, תפילה, זעקה, תתפלל. תבקש, אומר השם. תצעק אליי. אומרת הגמרא, מביאה על שמואל א', שחנה רוצה להביא ילדים. מה קרה? אין לה ילדים. אלקנה בעלה, מה אומר לה? אני טוב לך מעשרה בנים אני. טוב לך אני מעשרה. אמרה, גם אתה לא מבין אותי. כזה דבר אתה אומר לי? אתה רואה אותי, אני מתפללת, מתחננת לילדים. ואתה בא אומר לי, תרגיע, הכל בסדר, אני יותר טוב לך מ-10 ילדים. זה שיש לך אותי זה בסדר. אלקנה היה קודש קודשים. אומר הקדוש ברוך הוא, למה תפילת חנה, הולכים על תפילת חנה, למה לא תפילת שרה? למה תפילת חנה? למה חנה, אפילו בעלה כבר התייאש. אמר לה, בסדר, יש לך אותי. אז אין ילדים, יש לך אותי. אומרת הגמרא, תראה לאיזה מצב הקדוש ברוך הוא הביא אותה. למצב כזה שהיא כבר בעלה, מייאש אותה. לא יהיו לנו, אבל יש לך אותי. אבל היא לא נשברה. היא הלכה ובכתה וצעקה והתפללה. היא הלכה וזעקה, אבא, אני רוצה ילדים. אני לא סתם רוצה ילדים, אני רוצה ילד שיעבוד אותך. קיבלה את שמואל הנביא. שמואל הנביא הוא בן של אישה שלא היה, לא הייתה יכולה להביא ילדים. אבל התפילה שינתה את רוע הגזרה. אתם נמצאים במצב בכם, אני לא יודע איזה מצב אתם נמצאים. כל אחד ממכם סיטואציה שונה. אחד כואב לו מזה, אחת כואב לה מזה, אחד פגוע מזה, אחד מרגיש שלא הולך לו בזה, אחד מרגיש שהעבודה לא מסתדרת לי, אחד אני מבולבל, אחד הנפש לא שבורה. כל אחד עובר באיזה סרט אחר בראש שלו. אתה רוצה שזה יסתדר? אומר השם, תתחיל להתפלל. תפילין מלשון תפילה. תתחיל להתפלל אליי.
צא לבד. באים אנשים, רבנו, מה אתה מציע? לך תתבודד. לך תדבר עם השם. לך, כואב לך? לך לקדוש ברוך הוא, תתחיל לשיח. תאמין לי, אם השיחים עושים לך טוב, השיחים של הקדוש ברוך הוא, בלי שתיישן אותם, יעשו לך יותר טוב. לך תתפלל. לך ליער. לך תבקש, אבא, אני רוצה להיות תלמיד חכם. אבא, אני רוצה לצאת מהחולי שלי. אבא, אני רוצה לצאת מהתאווה שיש לי. אבא, אני רוצה להשתחרר מהאישה הרעה שיש לי. זה התיקון הכי גדול. אבא, תעשה לי פתרון עם האישה הזאת. אבא, לא יודע איך. אבא, אני מתפלל אליך. אומר השם, יש לך בעיה, תפלל אליי. תפילה, אומר הזוהר, זה מפתח. בזכות תפילה נענו ישראל. בזכות תפילה נושו ישראל. בזכות תפילה עקרות התעברו. בזכות תפילה עניים התעשרו. תפילה. תתפלל אליי. מתי פעם אחרונה באת לבקש ממני, אומר השם? מתי פעם אחרונה עמדת ואמרת לי, אבא, אני מתפלל אליך, אני מבקש ממך, אני מתחנן אליך, אבא, דבר איתי. הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילותם של בניו. סיפרתי את זה לפני כמה ימים, נכנס בחור אחד לניתוח. לפני הניתוח שעושים לו, אז האבא אומר למנתח, אומר לו, שמור לי על הילד, שמור לי על הילד, כן, שמור לי על הילד, זה ילד קדוש, ילד הזה. היה שם מנתח אחר, דתי. אמר לאבא, אל תגיד לו, שמור לי על הילד, אל תגיד לו. אומר, למה? הוא אומר, אל תשים את המפתח שלך בבשר ודם לעולם, שמעת? מה אתה אומר? אומר לו, אני מנתח אותו ואני אומר לך, עם האצבע שלי תזוז סנטים, איזה ריפלקס, הלך הילד. אתה תתפלל אליו שהידיים שלי ייגעו איפה שצריך, בסדר? מי ירפא אותך? אתה היום הולך בדרך. אתה פעם אחת עשית תפילת הדרך? אתה פעם אחת אמרת, אבא, תודה רבה. אבא, בבקשה ממך. אבא, דיברת איתו? אתה יודע מה הכיף הכי גדול של אבא? שילדים שלו מדברים איתו. איזה כיף שילד שלי בא משתף אותי. אני יודע מה אני יכול לעזור לו. הוא מסתיר ממני לפעמים דברים. מה עובר עליך? לא, הכל בסדר. תדבר איתי, מה עובר עליך? לא, הכל בסדר. נכון, הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב. הקדוש ברוך הוא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא מחכה גם שתפצח את הפה, תתחיל לדבר איתו. אני יודע שעובר עליך משהו. דבר איתי, אני אעזור לך. אבא טוב זה פתרונות. ויש לנו אבא טוב, יש לו הרבה פתרונות. תתחיל לדבר איתו. אתה רואה שאתה לא יוצא מאיזה ברוך. את רואה שיש לך בחור שהדבוקה בו והוא גבר רע. מרביץ, מקלל, מאמלל. ואת מרגישה שאת אוהבת אותו למרות שהוא כזה רע. אומר השם, את רוצה לצאת ממנו? תבקשי ממני. תפללי אליי. ותתפלל. תתפלל. תבואי, תבכי לי, אבא, בבקשה, תוציא מהלב שלי את הרשע הזה. תוציא ממני את הדבר הרע הזה, הוא עושה לי רע, אבא. אני רוצה משהו טוב, אני מתחננת אליך. אומר השם, תבקשי, אני אתן לך. את לא מבקשת. איזה בחור חרדי, ילד בן 12, נכנס, שנה לפני בר מצווה, נכנס לרופא, הרופא אומר לו, אתה יודע מה יש לך? אומר לו, כן, שמעתי מה יש לי. אומר לו, אתה יודע שכל השערות ירדו לך עכשיו. תחיל לבכות הילד. אמר לו, אבל אין לי בעיה שירדו לי השערות, אבל לא הפאות. אמר לו הרופא, אתה יודע, חימול, זה כימותרפי, זה טיפול כימי. זה אוטומטית, השערות ינשרו לך, ילד. אמר לו, אבל אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שהפאות לא ירדו לי. רופא חילוני מספר את זה, לא איזה צדיק אחד, רופא חילוני. התחילו טיפול כימותרפי, טל. סיפור אמיתי. כל השערות נשרו לו. גם הגבות נשרו לו. גם בראש נשרו לו. שתי פאות יפות נשארו לו. שאל הרופא, איך עשית את זה? אמר לו, כל היום הייתי מתפלל, שגם אם השערות ירדו לי, אבא, שתי פאות יהודיות, אל תוריד לי. ברור עולם שמע אותו. אני רוצה פאות של יהודי, אני רוצה סימן של יהודי.
אומרת הגמרא, תפילות זה דבר חזק. תפילות זה העוצמה היהודית. ותתפלל חנה. תתחיל להתפלל. תתחיל לבקש. אתה רואה שאתה לא יוצא מאיזו סיטואציה? תתחיל לבקש אבא. תתחיל לבקש אבא, תעזור לי. אבא, תעשה את מה שהכי טוב לי. אבא, אני מבקש ממך. אבא, תוציא אותי מזה. אבא, אני בשבי של האימורים. אבא, אני כל היום באימורים. אבא, אני יודע שזה רע לי, זה השטן. אבא, זה יגמור אותי, אבא. אבל אבא, אני מתחנן אליך. תעקור מני את השטן הזה. תוציא מני את התאווה הזאת. אתה יום אחד, תקום בבוקר, אתה תראה קלפים, אתה תירק עליהם. חבר יגיד לך, בוא, נעשה איזה טופס ווינר, אתה תגיד לו, השם ייקח אותך ממני ויקח אותך בכלל. לאיך? יש לי בחור, בא אליי. היה פעם רקדן באיזה להקה, לא משנה של מי. במרכז הארץ. אומר, אני כל כך אוהב את השיעורים שלך, ככה כמו שאתה אמרת לי עכשיו בחוץ. אומר, אני כל כך אוהב את השיעורים שלך, אבל אני לא יכול לעזוב, אני אוהב לרקוד. אני אוהב לרקוד, מה אני אעשה? אני אוהב לרקוד, זה אני אש, זה גם הפרנסה שלי. אמרתי לו, אתה רוצה להמשיך לרקוד בקדושה? אפשר. תתחיל להתפלל, אבא, אני רוצה להמשיך לרקוד למענך. אני רוצה לרקוד שגם אתה רוקד ממני. אבא, תעשה ככה שמה שאני אוהב יהיה בקדושה ובטהרה. תתפלל על זה. היום הוא תוקע בשופר בבר מצוות, בחתונות, ומרקד עם החתן, עם הבר מצווה. היום הוא מרקד. הוא מרוויח לא פחות, אפילו יותר. והוא הרוויח את הקדוש ברוך הוא. אבל מה הוא עשה? הוא שנתיים וחצי התפלל לקדוש ברוך הוא. אבא, תעשה לי את הריקודים בקדושה ובטהרה, שאתה תשמח בי. הוא אומר, הרב, אני הייתי הולך לים בחול, במרכז הארץ, חולון בת ים. אומר, אבא, אומר לי, הרבון, הייתי הולך לים, והייתי, מה שאמרת לי, תתבודד, תתפלל, הייתי הולך לים, והייתי בוכה, אבא, אבא תושיע אותי, אבא תושיע אותי, אבא תושיע אותי. אבא תושיע אותי. בואו תשמעו סיפור מהחיים, מעכשיו. סיפרתי את זה מקודם, ביקשתי להוריד את זה בעריכה, אבל אני רוצה לספר לכם מול המצלמות. אני חייב לספר לכם מול המצלמות. יש לי בחור שאני אוהב אותו כמו ילד שלי, כמו בן בשבילי. אוהב אותו אהבה גדולה. הוא עושה אצלי שבתות. הילדים שלי זה כמו אח בשבילהם. הוא ילד שגדל מגיל קטן, בלי אבא, בלי יחס. יש אבא, אבל אין אבא. ילד, זה בן פורת יוסף, לראות אותו, לפקוט מהמתיקות שלו. איזה אהבת השם יש לו. הוא יום אחד, הגיע לשיעור שלי, קיבל ממני חיבוק. אמר לי, אני שומע את כל השיעורים שלך, לא התחזקתי משום שיעור שלך כמו שהתחזקתי מהחיבוק הזה. מאותו יום הוא לא עוזב אותי. הוא קורא לי אבא. איזה ילד. יצא לשידוך, לא הלך. עוד שידוך, לא הלך. עוד פגישה, לא הלך. עוד זה, לא הלך. יצא עם מישהי, אמר לי, זה. הגיעו לאיזה נקודה של כבר להתקדם, היא ביטלה איתו. אתם לא רוצים לשמוע מאיזה סיבה, כן? איך היא פספסה אותו, אני לא יודע. כנראה השטן, איזה שטן בדמות רב, נכנס אליהם שם והתערב לה, השטן הזה ישלם ביוקר. הוא כבר משלם שהיא פספסה אותו. והיא פספסה אותו. והוא בכה, מה זה רצה אותה, מורז, מה זה רצה אותה? אמרתי לו, תקשיב, זה ניסיון. השם מנסה אותך, השם בוחן אותך, אם אתה שלו. האם אתה מאמין שמה שעכשיו קרה לך זה שהשם הציל אותך, או שאתה חושב שהשם קילל אותך? תענה לי. לא, ודאי שהציל אותי. אבל הרב, היא הייתה מושלמת. היא הייתה מושלמת, לא בשבילך. אבל הרב, היא הייתה... אתה ראית? זה לא אתה אמרת לו, זה הם לא רצו, נכון? כן. קבל את הניסיון באהבה. חודשיים גג אני נותן לך, אתה תראה שהשם יעשה לך ניסים. תקשיב, אני אומר לך. כל יום הלך לרחל אמנו דמעות, בוכה, רחל, אמא, כל יום נוסע לרחל אמנו, בוכה. חודשיים בוכה, אמרת, תראה שזה לטובה. אמא, תראה איך זה קורה לכם ארבעה ילדים.
ככה זה קורה לך שהם משתלטים עליך שם. הוא לא אוהב אותך, הוא כן רוצה אותך, הוא לא רוצה אותך, הבוס, מי הם בכלל? קבל בעד, השם אוהב, שתוק, השם אוהב אותך. חודשיים בול עבר, שתבח שמו לעד, נכנסה לו לחנות בחורה, שכל המשפחה שלו אוהבת אותו. שתבח שמו לעד, בן פורת יוסף, שבוע הבא הצעת נישואים. אמר לי, רבנו, אני מוכן להתחתן איתה בבית כנסת, אני מוכן להתחתן איתה אפילו ככה בצינה, בזה. אמרתי לו, אני מבטיח לך, לך לא יחסר כלום לחתונה. יהיה לך חתונה, כמו שאני עשיתי לבן שלי, יהיה לך חתונה כזו. אני מבטיח לך. לא, וזה, אמרתי, אתה תעשה חתונה, מה שצריך יהיה. אתה אל תדאג. יש השם בעולם, הוא לא שוכח אף אחד. איך? תפילה. תפילה, אני לא יודע באיזה מצב אתם נמצאים, אקו. אני לא יודע מה עובר על כל אחד ואחד ממכם. גם עליי עובר, גם עליי עבר, אני מאמין שגם עליי יעבור. אבל דבר אחד אני יודע. אני רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אני עומד באיזה שפת ים, על איזה שפה ככה, על איזה חול, באיזה פינה, על איזה סלע. מתחיל לדבר עם השם. אני יודע שהקדוש ברוך הוא חיכה לזה. הוא הביא אותי למצב הזה כדי שאני אדבר איתו. אברהם אבינו, 100 שנים מדבר עם השם. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא רצה אותו 100 שלו. איך הביא אותו להיות 100% שלו? 100 שנים מתפלל עליי. תהיה לך חסר כדי שתהיה שלי 100. 100 שנים חיכה אברהם. ככה תהיה 100 שלי. כי חוסר מביא שלמות. שחסר לך, בא לך את השם. שיש לך הכל, וישמן ישורון, ויבעט. זה שחסך, אומר השם, זה כדי שתתקרב אליי. תתחיל להתפלל אליי. אקו, אני לא יודע מה חסר לכם. אני לא יודע מה אין לכם. אני רק רוצה להגיד לכם, תמיד תבינו שיש לכם הכל. תחיו שיש לי. אל תהיו כופרים, אין לי. כי לכולנו יש. אין פה אחד שאין לו. אם אתה תבין שיש לך, אתה תחיה שיש לך. ומה שאין לך אתה לא צריך. אבל אם אתה תחיה פה שאין לי, מה שיש לך תאבד. ומה שאין לך אתה לא תקבל. כי בחיינים לא מקבלים. בחיין לא מקבל מה שאין לו. הוא מאבד את מה שיש לו. יש פה אנשים, אני לא מכיר אותם. אני רוצה להגיד לכם, תתחילו להגיד יש לי. תתחילו לראות מה יש לי. תתחילו להבין, יש לי. אל תראה מה אין לי, יש לי. תראה מה יש לך. יש כאלה שגם מה שיש לך אין להם, והם לא בחיינים כמוך. החומד, הרוצה מה שלא שלו, את מה ששלו מאבד ואת מה שלא שלו לא מקבל. ומי שמסתכל על מה שיש לו ונהנה ומודה על מה שיש לו, את מה שיש לו יישאר לו ואת מה שאין לו יקבל. תזכרו את זה תמיד. תמיד תראו בעין טובה את מה שיש לכם. תמיד תצאו לקדוש ברוך הוא, אבא, אני נושא תפילה אליך. אבא, אני מתפלל אליך. אבא, אני מבקש רק ממך. אבא, אני סומך רק עליך. דוד המלך בתהילים כותב, על מי אני אבטח? על מי אני אסמוך? את מי אני אתן את הלב שלי? כל מי שיבט לו את הלב שלי, אומר דוד המלך בגד בי. כל מי שיבט לו את הלב שלי, הכניס לי סכין בלב. כל מי שהערכתי אותו אצלי בבית, בסוף רצה לפרק אותי. כל מי שעשתי לו טובה, רצה לשחוט אותי. אומר, אבא, במי אני אבטח? על מי אני אסמוך, אבא? רק עליך. אומר, הרוויח דוד המלך תהילות, את כל התהילות. למה אומר דוד המלך? אני הייתי יוצא כל דבר לקדוש ברוך הוא, אני כל דבר הייתי הולך לשם. אבא כואב לי, אבא טוב לי, אבא תודה, אבא אין כמוך, מזמור לדוד, מזמור לדוד, מזמור לדוד, מזמור לדוד. רק אני, אבא תודה. אנחנו נעמוד יום ראשון מול ההיכל ביום הכיפורים. אנחנו נעמוד ביום הכיפורים ואנחנו נצעק לקדוש ברוך הוא, אבא חותמנו, אבא תחתום אותנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתתחיל להתפלל עליי. תעמוד, תתחיל לבקש ממני.
בקש ממני, אבא, אני מבקש ממך, אני אתפלל אליי, תדבר איתי. תתחיל לבקש מה אתה רוצה. אני רוצה לשמוע מה אתה רוצה. ימלא פי תהילתך. כל היום. כל היום. השם שפתי תפתח ופי תהילתך. מתי אתם כל היום בוכים? כל היום, נשבע לך, אני שומע אנשים כל היום בוכים, אין לי, לא הולך לי, מה, למה ככה, למה לי לא, למה לה לא, למה לי לא, למה לי לי, למה לי לולו. למה אתה תמבלולו? הגיע הזמן שתתחיל לראות מה יש לך. אני בריא, ברוך השם יש לי בריאות, ברוך השם אני לא חסר לי שום דבר, ברוך השם אני עכשיו רוצה לאכול, יש לי במקרר, ברוך השם שאני פותח את העיניים בבוקר, אני לא רואה שחור, אני רואה צבעוני, מיליארדים של צבעים. מישהו פעם חשב להגיד תודה? אתמול הייתי בתל השומר בשיבה. אני לא הולך לבתי חולים יותר, בגלל כל החיידקים והקורונה. אבל שלומי, האיש לייב שלי, שלא נמצא פה היום, אבא שלו במצב לא טוב. השיעור הזה גם לרפואתו בעזרת השם יהיה. שלומי איש יקר לי ואהוב, אבא שלו, אתמול ראיתי תמונה שאני לא מאחל לאף אחד לראות. זו תמונה שלא יוצאת מהזיכרון. אני מכיר את אבא שלו, אלי, איש בן 65, אני מאז שהוא בן 30, האבא הזה אני זוכר אותו בעיניים שלי. 35 שנה אני מכיר סוס אדם, סוס אדם. הבן אדם היה יכול להרים מסעית, היה נהג מסעית. איזה בן אדם. אתה רואה אותו שוכב, נלחם על החיים שלו. אירוע מוחי. שוכב בפנימית. קומה רביעית בתל השומר. אתה רואה בן אדם, כלום, לא זז. אתמול היה לו נשימות, נלחמו עליו. הסתכלתי אתמול על שלומי, מה זה? אמרתי לו, שלומי, אני לא מאמין למה שראיתי. לא מאמין למה שראיתי, לתמונה הזאת. אני לא מאמין איזה תמונה, אני לא מכיר. אני מכיר בן אדם סוס, מה זה? מה זה? מה זה? אבל אתם יודעים מה, אני הבנתי שיצאתי משם. כמה תודה רבה שאנחנו באים. עברתי בדרך, ראיתי ילדה קטנה, ילדה קטנה לא עלינו, בת שבע, שש וחצי, שבע. עם כל מיני מכשירים, כל מיני צינורות. מישהו פעם קם בבוקר אמר, אבא, תודה שהילדה שלי בריאה? מישהו פעם קם בבוקר ואמר, אבא, תודה רבה שיש לי ילדה בת 19 וחצי, 20, לא ראתה יותר מפעמיים קופת חולים? מישהו פעם אמר תודה? לא, למה היא בת 26 ולא התחתנה? למה אין לי מזל? אולי השם שלה להחליף? תחליף מוח. אתה לא מאה. אתה כפוי טובה. אין לך הכרת הטוב, אתה כפוי טובה אתה. אתה כפוי טובה. למה? אתה אמרת שהיא בת 26, תודה אלף פעם שהיא בריאה? שאולי הקדוש ברוך הוא הציל אותה מאיזה פעמיים להתגרש מאיזה אכזרי שהייתה נופלת בו? אתה יודע מה השם עושה לה? מאיה, כפוי טובה. אתה פעם עשית להשם להתפלל, להגיד לו, אבא תודה, תודה על הטוב שעשת איתי. אבא תודה רבה שכרגע, אין מה לעשות, אני לבד אבא. אבל טוב שאני לבד, יש כאלה ביחד, אבל מסכנים בביחד אבא, השתבח שם הולד. אז אני לבד אבא, מה לעשות? בא לי בחור בן 15, אומר לי, הרב ערך אותי, למה? לזוגיות, תגיד אתה דפוק. לא, אתה צריך אתה פסיכיאטרי. בן 15, אומר לי, ברך אותי, לזיווג הגון. לא, תגיד לי, אתה צריך שוקר, בן פורט עליך. מה יש לך? מה קרה? טוב שלא אמר לי בגיל 12, ברך אותי לזרע של קיימא. איזה שוגע זה. מה אתה בגיל 15 צריך זוגיות? מה תמצא בגיל הזה? ילדה בת 14 עם קופסה של... בלי קופסה. בדור הזה יש להם קופסה בכלל. אולי קופסה של זרה. איזה קופסה.
בא לי איזה בחור, אומר לי, ברך את הבת זוג שלי. מה? בת זוג שלי. ילד בן 16. בת זוג שלך. מה? זאת, איזה שפעת. משחק אותה בן 40, ג'נטלמן. אין לו כסף להתאים את הקורקינט. איזה שוגע זה. איזה זה, זה. יש לו בכיס מקסימום כסף לשעון קסיו של גומי שלו. איזה, מה אתה? איזה משוגע. זה לא דור, זה דורבה. שוגעים. שוגעים. אתה בגיל 15, 16, 17, תפלל להשם, אבא שלח לי פרנסה, שלח לי זיווג אגון, שבעזרת השם שאני אצטרך לצאת לשידוכים, יהיה לי שידוך טוב. פעלה שבא, תודה רבה שאני בריא. אה, כמה, מישהו פעם אמר פה תודה? מישהו פה פעם אמר תודה להשם? את בריאה. ברוך השם, בן פורת עלייך, את בריאה. ברוך השם, אמרת לך, יש לך מידת הנתינה, יש לך מידת חסד. אמרת פעם לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה ששמת בי את המידה הזאת, יש כאלה קמצנים, רק לעצמם נותנים. אבא, תודה ששמת בי מידות טובות, פעם עודת לו על זה. איזה כפויי טובה. אתה רואה שיש לך בעיה עם איזה טבע אצלך בגוף. אתה הלכת לתפלל לשם, זה תנורות טרוניה, אומרת הגמרא בשבת. אתה תבוא אחרי מאפסם, תגיד לגלל, אבא, אתה הטבעת בי את זה. אתה ביקשת שאני יוציא? אתה ביקשת שאני אעזור? ביקשת שאני אעזור לך? לא ביקשת. תבקש. כוח התפילה הוא כוח גדול ביותר. אנשים עושים, הולכים, שוחטים תרנגול, רבותיי. המקור לזה זה הארי הקדוש. אבל אני מבקש ממכם, מי שפה קצת שומע לשיעורים שלי, מי שמקשיב לעצות שלי ולמה שאני מתווה בדרך, בבקשה ממכם, אל תשחטו שום תרנגול לכבוד הכפרות. תעשו לי טובה. בסדר? בבקשה ממכם. אני לא אומר שזה אסור, בסדר? לא תבינו אותי לא נכון, ויהיו כמה שיוציאו מהקשרם. אני לא אמרתי אסור. אני רק מבקש ממכם, אל תשחטו תרנגולים לכפרות, בסדר? יש בזה הרבה תקלות, הרבה מרמה, הרבה גזל והרבה הרבה צער בעלי חיים. בבקשה ממכם, אני יודע דברים, אני שותק, אני לא אומר. אל תאמינו לכל מיני תחנות רדיו וכל מיני אנשים וכל מיני בדרך שמחרטטים אתכם. בבקשה ממכם. קחו מעות ביד. קחו סכום של כסף, בין 26 לכמה שאתם רוצים יותר. כן, יש כאלה עושים על 26, יש כאלה עושים על 32, יש כאלה על 36 מניין לו צדיקים, יש כאלה עושים על 44 כנגד דם, כן, יש כאלה 52, לא משנה. כמה שאתה רוצה, 26 שם השם ויותר, קח את הכסף, שים את הילד שלך, ולשון זכר, זו חליפתך, זו תמורתך, זו כפרתך, זה המאות, תלך לצדקה, ואתה תלך לחיים טובים ולשלום. כן? כל פעם שאתה אומר את הנוסח, שלוש סיבובים. בסך הכל יש את הנוסח, מי שרוצה את הנוסח, אני יכול לשלוח לו דרך הארגון, יבקשו את הנוסח. היום הכנו נוסח, למי שרוצה, יכול לשלוח לארגון. ישימו לכם נוסח לעצמך שאתה עושה, אתה עושה לעצמך, או שאתה עושה לבנים שלך, לאבא שלך, לאח שלך, או לנקבות. נוסח, זו חליפתך, זו תמורתך, זו כפרתך. אלו המאות תלכו לצדקה, ואל תלכי לחיים טובים ולשלום. קח את הילד, שים לו כסף על הראש, תעשה עם כסף, לך תיתן את זה לעניים. תן את זה לצדקה, תן את זה לבני תורה, לעניי בני תורה. תן את זה לזיכוי הרבים. אל תעשו על תרנגולים, בבקשה ממכם. יש בזה הרבה, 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 הרבה מרמה, הרבה גזל, הרבה צער בעלי חיים. בבקשה ממכם, זה לא דור של פעם של הארי ששם הוא התכוון והביא את זה, זה לא הדור של אנשים ישרים. סליחה שאני אומר את זה, בדור הזה יש הרבה אנשים עקומים, הרבה הרבה גזדנים, וכל מיני כאלה שאתם עושים דרכם כפרות, וממומן, שממומן, ואתם נכנסים לזה, יש שם הרבה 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 שעושים עם זה, לוקחים אחוזים, אני לא רוצה לפתוח את הפה שלי, אני לא רוצה לדבר, אני רק רוצה להגיד לכם, ראו, הוזהרתם, תעשו את זה בבית, יש נוסח, מי שרוצה לשלוח לארגון, בבקשה לשלוח לי את הנוסח של הכפרות.
נשלח לכם את הנוסח המסודר, יש תפילה לפני שאומרים, יש איזה מזמור שאומרים גם משהו, עושים לכל בני הבית, ובכפרה אני מבקש ממכם מה שהכי הכי הכי חשוב בכפרות, גם לילדים להגיד, גם לאישה, גם לאח, לאבא, למי שאתה לא עושה. בזמן שאתה עושה כפרה, להגיד להם לערער תשובה. לערער בלב שאתה עושה כפרה, שיערערו תשובה. מה זה תשובה? כל מה שהביתי וחטאתי ופשעתי, תתחיל להיזכר. אבא, עשתי את זה, את זה, אבא, סליחה, אבא, אבא, סליחה, אבא, מתחרט, סליחה, אבא, בבקשה, סליחה. אבא, אני יותר לא יחזור, אבא, עשתי את זה, וואי, חטאתי. כל הטעויות שעשית, עשית תשובה. עיקר הכפרות זה תשובה. עיקר הכפרות זה לעשות תשובה על כל החטאים שלנו, על כל העוונות שלנו, על כל מה שציירנו בני אדם ואת הקדוש ברוך הוא. זה עיקר הכפרות. אז קהל קדוש אוהבים שלי יעקב, אני מבקש ממכם, אני אוהב אתכם. אני לא יודע מה יש לכם, מה אין לכם. אני יודע שאם אתם פה, יש לכם הרבה. יש לכם כמעט הכל. אם אתם באתם לשיעור תורה, אתם בריאים. אתם לא על כיסא גלגלים. הלכתם לבד בדרך, בלי קביים, בלי עזרה. ברוך השם, אתם יכולים לאכול, האוכל עובר לכם חלק. אתם לא צריכים שקית מחוץ לגוף. כמה להגיד תודה. כמה להגיד תודה, אני אומר לכם. אתם לא יודעים מה אני שומע, מה אני רואה. איזה דברים אני חווה עם אנשים. אני אומר לכם, בשיעור הזה אני רוצה שתיקחו על עצמכם שני דברים. אחד זה את הכוח של התפילה, שימו אצלכם בלב. דבר שני, את הכוח של להגיד תודה. בבקשה, תגיד תודה רבה, תקשיבו לי. תודו על מה שיש. המודה על הקיים, הקיים יישאר לו, יקוים בו. תודה על מה שיש לך. אני רוצה להתוודות וידוי אישי. לפני לא מזמן, הלכתי לאיזה קבר של צדיק. היה לי בין לבין איזה, ככה כמה דקות. הלכתי לאיזה קבר של צדיק, ומי שמכיר אותי ביום יום, אני, הפאות שלי מתחת לכיפה, קשורות, ואני ככה, בלי הז'קט, בלי הכובע, אני שחור לבן, ומאיזה ז'קט עליי. קפוצ'ון פשוט, יהודי פשוט. וכמו שאני ברגיל שלי, נכנסתי ככה לקברי צדיקים, לא ככה. והשתתחתי שם והתחלתי לבכות. ובכיתי ואמרתי את מה שאמרתי לקברי צדיקים, שם לצדיק. ואז שקמתי, אז מישהו זיהה אותי, אז אמר לי, רבנו, אז אמרתי לו, מה צדיק? אומר לי, מה, הכל בסדר? הרב צריך משהו, חסר משהו? אמרתי לו, אפשר לשאול שאלה? אמרתי לו, בטח, אהוב שלי. למה הרב ככה בכה? אמר לי, תראה, מודה ומתוודה בחיים שלי, לא מעט בכיתי לקדוש ברוך הוא. לא מעט התפרקתי ופירקתי את הלב שלי לקדוש ברוך הוא. דברים שהיה לי קשה שעברתי. דברים שהתאכזבתי, ימים שאנשים הכי קרובים אליך בגדו בך. האנשים הכי קרובים אליך יחזבו אותך, זה כואב. אנשים שהכי שמחת עליהם שמו לך סכין בלב, זה כואב. אנשים שהרמת אותם, אתה מגלה שהם רוצים להפיל אותך. אנשים שבזכותם, בזכותך בכלל, הם קיימים, הם רוצים שתיפול. עברנו ימי, עברנו דברים. אז אמרתי לו, ככה בקטנה, עברתי הרבה דברים, והייתי בוכה הרבה להשם, הייתי בא להשם בוכה וצועק וזועק. והשם שמע אותי, השם הציל אותי, השם הביא לי דברים טובים, אנשים יותר טובים. חדש ימינו, הביא לי דברים חדשים יותר טובים, הביא לי אנשים יותר טובים, הביא לי שליחים יותר טובים, הביא לי... עשה לי רק טוב. מה שביקשתי ממנו שישאיר לי, ישאיר לי. מה שביקשתי ממנו שיקח ממני, לקח ממני. אז אומר לי, על מה אתה בוכה היום? אמרתי לו, אני מודה, היום באתי לבכות להגיד תודה. באתי להגיד תודה על שהילדים שלי בריאים. על זה שבתוך שנה ושבועיים, חיתנתי שני ילדים. תודה רבה. תודה, אהובים שלי. אמן, שבתוך השנה ושבועיים האלה נולד לי גם נכד.
ובתוך השנה ושבועיים האלה, השיעורים שלי מאחד, שניים, ביום גדול לשלוש, ארבע. ושהקהל כזה מתוק איתי ואוהב אותי, ועם ישראל יקר לי, ואני יקר לחלק ממנו. אמרתי לו, אני נשבע לך שבאתי לפה לבכות, להגיד לו רק תודה. כמה דמעות הוא שמע ממני על בקשות ותחינות, היום באתי לבכות, להגיד לו, אבא, אני מודה לך. איזה תשובה קיבלתי ממנו, איך זה עשה לי טוב? הוא אומר, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה לא יודע מה עשית לי. הוא אומר, אני באתי להתפלל פה רק על דבר אחד, מה? הוא אומר, באתי להתפלל על דבר אחד, ואתה סגרת לי את הפינה. אמרתי, לא מה אתה להתפלל, ככה אמר לי. אני באתי להתפלל פה על דבר אחד לקדוש ברוך הוא. באתי להגיד לו, אבא, למה רק לי אין? למה לי לא טוב? למה רק לי אין מזל? למה רק לי לא הולך? למה לכולם סביבי ולי, ומה אני עשיתי, ונמאסתי, וכבר, ואני כבר עוד שנייה כבר עוזב אותך. אומר, באתי להתפלל אבא, כאילו, תחזיק אותי שאני ישר שלך, תראה לי משהו טוב. אומר, ואתה באת, אומר לי שאתה באת להגיד תודה. אתה הבא, אומר לי שעברת ימים קשים. אמרתי לו, אתה לא רוצה לתאר איזה. אתה לא רוצה לתאר מה אני עברתי, רק הילדים האלה יודעים מה אני עברתי. רק הילדים שלי יודעים מה אני עברתי, והקרובים שלי, קרובים. הקרובים באמת יודעים מה אני עברתי. גיהני גיהנום. אבל עברנו. איך? תפילה. הבנתי שלבכות רק לקדוש ברוך הוא. רק הוא ישמע אותי. רק הוא יבין אותי, רק הוא יוציא אותי, רק הוא יציל אותי, רק הוא יחליף לי, רק הוא יחדש לי, ורק הוא ישמח אותי. את זה אני הבנתי על הבשר שלי. איך הוא עשה את זה? שליחים טובים. אנשים טובים. אנשים שבאו בול בזמן. הרבה שליחים למקום. אני לא רוצה מכם הרבה פה, אקו. באמת, לא באתי פה לחדש לכם חידושים. לא באתי לכם פה לאיזה שיעור מוסר שקבלו לעצמכם. לא, לא. שני דברים. מהיום, תלכו מכאן, שכל מה שאת רוצה בחיים שלך, תגיד תודה רבה לאבא. תודה רבה שיש לך. ואם את רוצה להשיג עוד משהו, תתפללי אליו. אבא, אני רוצה ככה וככה, אבל שזה יקדש אותך, שזה ישמח אותך. אבא, אני רוצה שיהיה לי בעל צדיק, בעל עם מידות טובות. אבא, תתפללי על זה. תבקשי את זה. אבא, יש לי קצת חוסר ב... תתפללי שלא לך את החוסר הזה. אבא, יש לי מידת הכעס. תתפללי על הכעס שלך. אבא, אני עונה לבעלי והוא לא אוהב את זה, זה יכול לפרק את הבית. לך תתפלל לשם, אבא, סגור את הפה שלי שאני עונה לו. אבא, סתום לי את הפה שאני עונה לו. אבא, גרום לי להבין שאני לא צריך... תתפללי על זה. אומר השם, את לא מתפללת על זה. את יודעת שאת בעייתית, יש לך בעיה, הטביעו בך אופי, יש בך את מה שנולדת, בבית ראית דברים, למדת, אין לך דוגמה אישית רעה. את רוצה לצאת מזה? תפללי על זה. בבקשה ממני. יש לך טבע רע? אתה נמשך למשהו רע? מתי ביקשת ממני שאני יוציא ממך מזה? מתי ביקשת ממני? אתה הולך לרופא, אומר לו, יש לי בעיה, הוא מטפל וזה, רושם לך מרשם, אתה הולך קונה. אתה פעם בא, ביקשת ממני מרשם? יש מרשם אחד איתי, תתפלל אליי. תגיד תודה על מה שיש, ומה שאתה צריך תבקש, אבל קודם כל תגיד תודה. ותלמד לבקש, תדבר איתי, תתפלל אליי. אין גבוה יותר מהתפילה. שערי תפילה, לא נינה לו. בוא תבכה להשם, הוא ישמע אותך, אז לא היום, לא מחר. הוא יקשים לך, הוא ישלח לך. תמתין. סך תפילות, תנטוד, עוד טיפה, עוד, תוסיף. בא לי בחור עכשיו אחרי השיעור, אומר לי, אני רוצה לחזור בתשובה. תתפלל על זה, אמרתי לו. תגיד תודה רבה קודם כל שזכית לבוא לשיעור, זכית ללמוד תורה, זכית לשמוע דברי תורה בדור הזה. תגיד תודה, אבא, תודה שזכיתי. זכית אותי, אבא, תודה. יש כאלה אנשים עכשיו, שם מרחם בגיל 14, נותנים כפות לאנשים בגן שעשועים. יש היום בגיל 14, הולך עושה סמים עם החבר'ה. הולך חפש את עצמו באיזה חושה, באיזה מקום. אתה באת לשיעור תורה בגיל 15, קודם כל תגיד תודה לאבא. אבא, תודה רבה שזכית אותי.
עכשיו תבקש, אבא, אני רוצה להיות צדיק. זה מה אומר הרב. ישלב תודה עם תפילה. תודה מתחיל בתף. תפילה מתחיל בתף. שניהם ביחד, 400 ו-400 בגימטריה, זה 800. 800 זה 8 בגימטריה קטנה. 8 זה מספר מעל הטבע. שתודה ותפילה תביא אותך למעל הטבע. אם הטבע אומר ככה, אתה תתפלל ותגיד תודה, מעל הטבע אני אעשה לך מעל הטבע. תתחיל להתפלל. תתחיל להודות. יש פה ילדים, אני לא יודע, יש לכם אבא, אין לכם אבא, יש לכם אבא רע, אבא טוב, לא יודע. אבל יש לך אבא טוב שיש לך מי לדבר, צא תגיד לאבא תודה. תודה שיש לי אבא שיש לי מי לדבר. בורא עולם, יש כאלה שיש להם אבא, בריאים, חזקים. אבא שאתם לא מתייחס אליהם, לא מדבר איתם. בחיים לא ייעץ להם מצא. בחיים לא אמר להם מילה טובה. בחיים לא אמר חיבוק, נשיקה, לא אמר מילה חמה. אבא, אני רק רוצה להגיד לך תודה, שיש לי אבא שכל פעם שאני פונה אליו, הוא זורק הכל בשבילי. כל פעם שאני שואל אותו, הוא עונה לי תשובות חכמות. כל פעם שאני מדבר איתו, מתייחס אליי. מאה פעם ביום חבק אותי, מנשק אותי, אומר לי שאני הכי יפה, שאני הכי חכם. איזה כיף שיש לי אבא כזה, לא לכולם יש אבא כזה. אבא, אני רק רוצה להגיד לך תודה. אומר השם, הודית לי? עכשיו תבקש מה שאתה רוצה. שאבא שלי יהיה בריא עד 120, אני אתן לך. כי אתה אמרת תודה. אומר השם, אתה רוצה להיות שלי? תודה ותפילה. תמיד תודה לי, תתפלל אליי. תודה לי, תתפלל אליי. הקדוש ברוך הוא הציל אותך מאיזה משהו? ישר לך תגיד תודה. ואיך אנחנו עושים? שיש ניסים? סעודת? הודיה. תארגן כמה חבר'ה, תעשה להם סעודה. תגיד להם, זכיתי להתקרב להשם. אני רוצה להודות להשם. אנחנו עכשיו פה אוכלים 3, 4, 5. כל הסעודה הזאת, כולם לברך, לעשות את המוציא. כולם לברך. ואני רוצה שתברכו. אני רוצה שתברכו. ואני רוצה שאחרי שנברך, נעשה ביחד ברכת המזון. נעשה זימון. ואני רוצה שאת כל זה נקדיש לקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא זיכה אותי להתקרב אליו. אני רוצה להגיד לו, אבא, תודה. אומר השם, איזה סעודה תודה היה. איך שימחת אותי. איך שימחת אותי? איך אתה יודע להודות לי? אני לא אשאר לך חייב. אתה יודע להודות לי? אני לא אשאר חייב לך. מי פה? מתי פעם אחרונה אמרנו תודה להשם? אחרי השיעור הזה אני מקווה שנתחיל להגיד. אני חושב שאחרי השיעור הזה בעזרת השם, נתחיל להגיד תודה להשם. נתחיל להתפלל, נתחיל לבקש ממנו, נתחיל אפילו לדרוש ממנו. אבא, תוציא ממני את הרע שיש בי. תכניס בי יותר טוב. אל תלך תסמוך על אנשים. אל תפתח את הלב לכל אחד, תיזהר. אנשים אחר כך ישתמשו בחולשה הזאת שלך. הם לוקחים את החולשה שלך ומשתמשים בה, תיזהר. תיזהר. יש אחד שלוקח את החולשה שלך ומחזק אותך. זה הקדוש ברוך הוא. תבכו רק אליו. תודו לו. קחו את השיעור הזה לחיים, אקו. נתן לך הקדוש ברוך הוא זכות לעשות שיעור תורה. לא כל אחד יש לו זכות כזו. המעלה הכי גדולה בתורה הזו, הכי גדולה, פה, בתורה הזו, הכי גדולה זה מעלת זיכוי הרבים. אתה צריך לשאול את עצמך 1,000 שאלות כל החיים. אני שואל את עצמי, מה זכיתי שאני מזכה את הרבים? מה זכיתי? מה עשיתי טוב? אתה זכית להזמין שיעור תורה? אתה יותר גדול ממני. יש עושה ויש מעשה. מי יותר גדול? גדול המעשה מן העושה. אני עושה, אני מדבר. אבל אם לא היה פה מישהו שמביא אותי, שהוא המעשה, לא יכולתי לעשות.
הייתי מדבר ללמפה בבית. היו שומעים אותי אשתי והילדים. זהו. איך זכיתי שבערב אחד, קריית מוצקין 40 איש, 50 איש היו בשיעור הפרטי בבית, באקו מקודם מאות אנשים ופה מאות אנשים, איך זכיתי? רויטל, מורז, אדוארד והחבר'ה. מי יותר גדול? אני? לא, אתם. רוצים מצע שלי? אני אחרי כל שיעור שואל את אבא, אני אומר, אבא, תודה. מה זכיתי שבאו לי ככה אנשים, ככה? ערב, ערב. אבא, מה? באמת תודה, אבא, אני מודה לך, זה שימח אותי. אבא, יש... לכו תגיד תודה רבה. אבא, זכינו לזכות הרבים. זכינו. זה זכות, לא כל אחד יש לו אותה. לא כל אחד יש לו אותה. הבאתי פעם מדרש על אחד שרצה לקרוא לרבי, לאיזה רבי, לבוא לדרוש אצלו בבית. וכל פעם שהיה צריך לבוא הרבי הזה, הוא היה שולח שליח לבטל אותו, כי משהו היה, צריך פעם לפה ללכת, פעם לזה, פעם איזה אירוע, פעם... כל הזמן היו לו מניעות לא להביא את הרבי הזה. הלך לרבי הזה והלך אליו ואמר לו, כל פעם שאני מזמין אותך לבוא אליי ואני רוצה לבוא אליי, לא צולח לי. מה קרה? אמר לו, דע לך, בשביל לזכות את הרבים, לארגן שיעור תורה צריך זכות. אם אין זכות, אי אפשר לארגן. כי הרי זו הזכות הכי גדולה בעולם. ושזכות גדולה בעולם צריך להיות זכות. מישהו פעם פה אמר, תודה, זכיתי לבוא לשיעור תורה. בשעה הזאת שאנחנו פה, אתם יודעים כמה אנשים עושים שטויות? איפה אנשים נמצאים עכשיו? בשעה שאנחנו פה יושבים, ואתם פה יושבות בנות, אתם יודעות כמה נשים בגילאים שלכן, לא משנה באיזה גיל אתם, איפה הן נמצאות? סלחו לי, אני לא יודע בנות כמה אתם, אבל אני, הראו לי אתמול, הרי אני הבאתי איזה שיעור, ומישהו בא אמר לי, וואלה, מה שאמרת אחד לך, תראה, מה הראו לי? נשים מבוגרות, בנות 60, 70, רוקדות על הבר עם שתייה. יעני, לא התעייפה הפוסטמה. את לא רוקדת על הבר, אה, אמא? שם ישמור אותך. בעלה. עוד פעם, אני רואה שהוא מציק לך, אה? דיבר, בשעת שש נרדמת. הוא אומר, אין לי בעיה, כשאר הרע, אין בעיה. איזה מתוק הזה. אני הראו לי סרטון, אישה בת 60-70, בן פורת יוסף. בן פורת הלעין, יש לה... מקופלת של אלית. בן פורד, היא כולה כבר עוד יומיים השתבח שמו, התגדל והתקדש מרבה. רוקדת בשירים, בת 70, הוא הבט. בואו! איזה, השם ישמור! לא התעייפו! יאללה, זאתי. לא התעייפו! כמה להגיד תודה שזכיתי? לבוא לשיעור תורה. הם הולכים לאן שהם הולכים ואנחנו הולכים. הם רצים והם רצים. הם רצים לבאר שחת. ואנחנו צריכים לרוץ לקדוש ברוך הוא, תודה שבאנו לשיעור תורה. שהצלחנו לארגן שיעור תורה. שהבאנו פה באקו בערב אחד מאות אנשים. אז כמה להגיד תודה. ואחרי שאמרת תודה, אומר השם, טוב, תתחיל להתפלל אליי, מה אתה רוצה? אבא לארגן עוד שיעור. אבא לבוא לעוד שיעור. אבא להיות צדיק. אבא להיות חסיד. אבא להיות בריא. זה השיעור שלנו. להודות ולשבח ולהלל. וגם להתפלל. תראו את הטוב, תראו את הטוב. השתבח שמו לעד. השיעור הזה היום כולו להצלחת מזמיני הערב. ולעילוי נשמת... שמחה ו... ותמר אליסימוב? בן מרדכי עזריה בן עליזה. ולעילוי נשמת הבן של המתוק הזה, שהאברך שנפטר מתאונת דרכים. איפה? יצחק? יצחק, נכון? יצחק, איציק בן? מקסים בן חיה. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. היה לי שיעור מתוק איתכם. אני מקווה שגם לכם איתי. התחזקנו קצת? אלי כפר, עליך התחזקנו? כן? אה? מי יקום בבוקר? מי? חבר'ה,
רגע לפני שיוצאים, יש לי שלושה דברים חשובים להגיד לכם, בסדר? מאוד חשובים לי. השלושה דברים הם ככה. אחד, מה צדיק שלי? השיעור גם לרפואת דורון, בן ג'וליאט, למשפחת דאדון. קהל קדוש, שלושה דברים. קודם כל, אני רוצה להודות למזמיני הערב פה. מגיע להם תודה מכולנו, תודה רבה רבה. קהל קדוש, אני מודה לכם שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה, אמן. יש לי לא מעט שיעורים באזור אקו, נהריה והסביבה שלכם. מי שרוצה לדעת מתי יש שיעורים באזור שלכם, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון פשוט, שמרו אותו בזיכרון ושלחו הודעה, צרפו אותי עם השם ועיר שלכם. וכל הזמן שיש שיעור בעיר שלכם, יום לפני או באותו יום, ישלחו לכם פלקט שיש שיעור. המספר לעדכונים הוא... זה סחיטה באיומים, תרשמו. 050-90, לא, סליחה, אתה מבלבלת אותי, אתה. 050-63-22-63. אני אחזור. המספר לעדכונים זה 050-63-22-63. תשמרו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, צרפו אתכם. דבר שלישי ואחרון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר שבה הוא גר, המספר להזמנת שיעור, או לבית, כמו שאמרתי בקריית מוצקין, או לבתי כנסת שבו אתם מתפללים או רוצים לעשות שיעורי תורה, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. 052-977-1033. קהל קדוש ואהוב שלי יעקב, אוהב אתכם אהבת אמת ונפש. ברוכים תהיו בכל הברכות. דבר אחד לפני שאני יוצא. יש פה ספרים של האמא והבן. מור הזהוב שלי תכף הביא גם קופות צדקה מהאוטו. אני מבקש ממכם, החתן קלה שאני רוצה לעזור לו, אנחנו כבר התחלנו בימים האחרונים לאסוף לו כסף, מי שיוכל לתרום 50 שקלים ויותר, מי שיכול יותר, תבוא עליו הברכה. מי שרוצה להעביר ישירות לחתן קלה, אני יכול לתת לכם פרטים אחרי זה באהבה גדולה. מי שיכול לעזור לחתן קלה, יעשה מצווה ענקית, שלא יחסר לו כלום. והשם לא יחסיר ממכם לעולם שום דבר. אקו! סגור. אקו! ברוכים תהיו, יש לכם פה סליחות. איך היה השיעור? כן? התחזקנו? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.